שוב פעם אני, והיום בסרטון אני אראה לכם מה יכול לעשות סבון כלים לקערה מלאה בחלב ומעל החלב צבעי מאכל. בואו תראו. אז מה אנחנו צריכים לניסוי שלנו? סבון כלים, קערה, מנקה אוזניים, צבעי מאכל, איזה צבעים שאתם רוצים, וחלב. אז קודם שמים את החלב, אחרי זה שמים את הצבעים שאתם רוצים, לוקחים את המנקה אוזניים, טובלים בתוך הסבון כלים, טובלים בתוך החלב, ומה שקורה בעצם זה שהצבע מתרחק מהסבון כלים. אם אהבתם את הסרטון, תיתנו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ותפעילו את כפתור הפעמון. ביי!